נדבר על מחשבים שמשחקים משחקים. נתייחס גם לאלגוריתמים שמניעים אותם, בדרך זה נעשה סוג של אינטרו למשין לרנינג. לא דורש ידע מוקדם, אבל מצד שני אני מקווה שגם מי שמכיר את התחום בעצם יראה אותו קצת מזווית אחרת דרך העולם הזה. אני אופר, אני מנהל של קבוצת מנהלי מוצר כאן בסירס ישראל. הקבוצה שלי עוסקת בכל התחומים האלגוריתמיים, בפרופיל, מערכות המלצה, פרסניזציה וכו'. בואו נצא לדרך. אז קודם כל בואו נתחיל קצת לדבר על מה זה משין לרנינג, כי באיזשהו מקום יש המון באז על הנושא הזה לאחרונה, שיוצר קצת טשטוש בין מושגים, זה נראה כאילו מה ההבדל בין בינה מלאכותית למידה תכונה, לדיפ לרנינג, הכל כזה מתערבד ביחד. אז בואו נתחיל קודם כל, הבאתי כאן ספינר למי שצריך קצת ירגיש. בינה מלאכותית זה תחום בתוך מדעי המחשב, שיש לו תת-תחומים של מידת מכונה, הוא אחד מהתת-תחומים האלה. יש תת-תחומים אחרים שחלקם יותר מוכרים, פחות מוכרים, עיבוד שפה טבעית, רובוטיקה, ראייה ממוחשבת וכל מיני תחומים אחרים. אז קודם כל, זה היחס ביניהם. עכשיו, כשצוללים פנימה לתוך למידת מכונה, אז יש כאן איזושהי הגדרה שאני מאוד אוהב. Machine Learning Systems Automatically Learn Programs from Data. זאת אומרת, אנחנו לא אמורים לכתוב בניגוד לדברים אחרים, ואנחנו נראה באמת הדגמות לזה. בניגוד למצבים שבהם אנחנו מדמים אינטליגנציה דרך לכתוב קוד שממש רוצה את זה מפורש, במשין לרנינג הכוונה היא שהמערכת תלמד לפחות חלק מהקוד שמבצע את הדבר האינטליגנטי הזה על ידי למידה בעצמה מתוך הנתונים. אז אנחנו נראה דברים כאלה בהמשך. בואו נתחיל קודם כל מאיזשהו דמו. אז יש כאן איזה דמו של ה-cutting edge, מערכת רשת נוירוני מתקדמת שמבצעת למידת reinforcement, אנחנו מסוגים אליהם נכיר אחר כך. בואו נראה את הדוגמה. אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו ראינו כאן זה, מעבר לזה שזה סרטון חמוד, מה שראינו כאן זה באמת רשת נוירונים, במקרה הזה טבעית ולא מלאכותית, ונדבר בהמשך על רשתות נוירונים מלאכותיות שמבצעת למידה, ונגיע באמת למושגים הספציפיים, אבל קודם כל זה טיפה מדגים למה העולם הזה של משחקים הוא עולם רלוונטי למחקר בבינה מלאכותית ובמידת מכונה ספציפית. אז מה יש כאן בעולם הזה שבעצם כבר מהשנים הראשונות מדעני מדעי המחשב שהתעסקו בתחום הזה מאוד אהבו את הכיוון של משחקים. אז מה יש לנו כאן? קודם כל אנחנו מניחים שזה דורש אינטליגנציה כדי באמת להצליח ללמוד את המשחק ולנצח בו. יש לנו איזשהו גול מאוד ברור של אנחנו רוצים לנצח במשחק, וכדי להגיע לשם יש חוקים ברורים שאפשר או ללמד או לתת למערכת ללמוד בעצמה. ויש סוג של טריינינג, יש פידבק שכאן האמא שותה, אז זה בעצם הפידבק שהמערכת מקבלת. וזה בעצם הפך את הנושא הזה למין פלייגראונד מאוד נוח למידת מכונה. אז בואו נתחיל מהדבר, ממש מההתחלה, מהמשחק הכי פשוט שבעצם בו הכל התחיל. X-Mix-3X, Tic-Tac-Toe, לתחילתכם. 1950. בחור יהודי צעיר בשם ג'וזף קייטס, בן למשפחה שברחה מאוסטריה לקנדה במקרה הזה, עבד במהלך המלחמה במפעל ייצור חלקי מקם, חברה שנקראת רוג'רס מג'סטיק, והוא במהלך הזמן הזה תכנן איזה שפופרת טריק שהייתה נראית לו מין משהו חדיש שמסוגלת לעשות חישובים מורכבים, הוא קרא לה דיאדיטרון, הגיש בקשה לפטנט, הנה זה הפטנט. והוא רצה, בזמן שהוא המתין לפטנט, הוא רצה לעשות יחסי ציבור למערכת שלו. ורצה להציג הוכחת יכולת של מה המערכת כזאת יכולה לעשות, ואיזשהו יריב טכנולוגיה שהיה אז, שהוא ב-1950, אז טכנולוגיה, לקחו את זה
לרבון מוגבל. ומה שהוא עשה, הוא בנה מערכת שהוא קרא לה Dirty the Brain, הציג אותה באיזשהו יריד, והמערכת ידעה לשחק טיק-טק-טוק. זאת אומרת, היה כאן שחקן אנושי, היה שחקן של המחשב, אפשר היה לתת את ההוראות, וצלב הפלא, המחשב היה יכול לשחק ואף לנצח. למעשה, כדי שבכלל זה יהיה מעניין, אז הוא אפילו עשה שם איזה מין יכולת להפוך את המערכת לקצת יותר טיפשה, כדי שיהיה אפשר גם לנצח אותה, וכך הוא היה יכול לתת נניח לילדים לשחק ולהגיד, וואו, הצלחתי לנצח כאן את המחשב. וסך הכל המערכת הייתה הצלחה מאוד גדולה. לצערו, בסוף זה לא עזר לו, מכיוון שעד שהפטנט שלו הוכשר, אז כבר הטכנולוגיה התקדמה קדימה, ושופרות ריק כבר הפסיקו להיות כאלה מעניינות, אבל אנחנו קיבלנו את משחק המחשב הפומבי הראשון, ומישהו מזהה מבן אדם הזה. דמיקי, הקומיקאי, שמאוד מרוצה מזה שהוא הצליח לנצח את המחשב, שכנראה עזרו לו לנצח, אבל עדיין עשה את האפקט. אז איך זה עבד בימים האלה? מה היו האלגוריתמים בעצם הראשונים שעשו למידה? אז בימים הראשונים האלגוריתם הכי נפוץ היה מינימקס, האמת לא כל כך הראשונים, גם אחר כך. זה אלגוריתם יחסית מאוד פשוט. מה יש בו? יש בו שני חלקים עיקריים. אם אנחנו מסתכלים על הטיק-טק-טור, אז שלב ראשון זה search, זאת אומרת יש לי מצב מסוים של הלוח, ואני עכשיו אומר, אוקיי, מה המצבים שאפשר להגיע אליהם מפה? אם אני מתחיל ממצב ריק, ואני עכשיו ה-X ואני צריך לזוז, אז אני יכול לשים X פה או פה או פה, או כמובן בעוד שישה מצבים אפשריים, ואז אומר, רגע, אז היריב בכל אחד המקרים האלה יכול לעשות ככה וככה, וככה אני יכול בעצם להתקדם, כמובן באיזה ברנצ'ינג אדיר של אפשרויות, אבל עדיין זה הדבר הראשון שאני צריך לעשות, להסתכל קדימה מהלכים שלי ושל היריב. והחלק השני החשוב הוא אבלואציה, זאת אומרת, אני מסתכל בכל אחד מהמצבים ואומר, מה הסיכוי שלי לנצח, מה הסקור שאני נותן לכל מצב כזה. בסוף זה מאוד ברור בעלים, זה האם ניצחתי או הפסדתי, ואז לאט לאט אני מבעבה את זה למעלה ואומר, אם אני אעשה את הצעד הזה, כנראה שיש לי סיכוי הרבה יותר טוב לנצח. אז שני המרכיבים האלה ביחד יצרו את האלגוריתם של מינימקס, שפחות או יותר מחפש את המצב שהכי הגיוני ללכת אליו, ואז בעצם על פי זה מחליט לאן להתקדם. אז בטיק-טק-טו, יחסית מצבנו טוב, יש כולה 765 מצבים אפשריים, מצבים יוניקים, נראה יחסית קל באמת להגיד מראש מה הדבר שנכון לעשות, ולמעשה המשחק הזה נקרא, הוא מוגדר בתור משחק פתור, סולד גיים, שזה אומר, בעצם כבר מראש אין טעם לשחק, תן לי להתחיל לשחק או להיות השחקן השני, לא משנה, אני יודע כבר מראש איך המשחק הולך להיות, אין טעם להתחיל לשחק. מישהו מזהה מאיפה הדבר הזה, זה מאיזשהו סרט, מכירים? משחקי מלחמה, נכון? וורגיימס, זה בעצם סרט משנות ה-80, ששם בעלילה יש מחשב ששולט על מערכת של... ששולטת על נשק גרעיני, והיא מתחילה קצת להשתגע, והדרך להוכיח לה שבעצם לא כדאי להתחיל מלחמה, הייתה ללמד את המחשב ולשחק את זה, ולראות שלפעמים אין מנצחים. אם באמת כולם משחקים כמו שצריך, אז אין מנצחים, בעצם לא כדאי בכלל להתחיל מלחמה גרעינית. אז זה סתם כאנקדוטה. עכשיו, בואו רגע נחשוב, האם מחשב שמסוגל לשחק את זה ולנצח, האם זה נשמע לנו כמו בינה מלאכותית, זאת אומרת כמו משהו בעצם שיש לו אינטליגנציה? נראה שכן, נשמע אינטליגנט אם הוא מסוגל לשחק ולנצח. האם זה למידת מכונה? האם יש כאן machine learning? בואו נזכר בהגדרה, שזה אומר מערכת שבעצם לומדת את התוכנה מתוך הדאטה. אז לא, בעצם היה לנו שם את האלגוריתם הזה של מינימקס, ישב מישהו, הגדיר, הנה, ככה אתה עושה חיפוש, ככה אתה מחליט האם אתה במצב שהולך לנצח או לא. אז בעצם הדבר הזה הוא אומנם בינה מלאכותית, אבל הוא לא למידת מכונה. למעשה זה תחום שהוא יותר מוכר במדעי המחשב בתור תחום של search, לא search במובן של גוגל, אלא search בתוך מרחב מצבי, או planning. אז מהבחינה הזאת זו דוגמה מצוינת לזה שארטיפישל אינטליג'נס לא חייב להיות machine learning. ו-planning זה בעצם דרך חכמה למצוא את הנתיב הכי טוב ליעד שלך, לפעמים בצורה יוריסטית. אגב, לכל אחד שהוא מפעיל את Waze, הוא בעצם מפעיל אלגוריתם של planning, שהחבר'ה של Waze עובדים מאוד קשה.
אוקיי, אז בואו נתקדם. בואו ניקח משחק שיש לו מרחב טיפה יותר גדול מאשר טיק-טק-טו. יש לנו דמקה, 5 כפול 10 בחזקת 20, 500 מיליארד, מיליארד מצבים אפשריים, קצת יותר מ-765, נראה שיש לנו קצת יותר סיכוי לדבר כאן באמת על למידה. אנחנו מתקדמים קדימה, מדברים על 1956. מדען מדעי המחשב, שוב, אנחנו מדברים על השנים הראשונות, 1956, ב-IBM, בשם ארתור סמואל, כותב בזמנו הפנוי, בכל זאת עובד ב-IBM, על כל מיני, עדיין יש מעט מחשבים והם מיועדים לכל מיני חברות ענק, אבל בזמנו הפנוי הוא מריץ שם איזה מין התחלה של תוכנת דמקה. IBM מוצא חן בעיניהם העניין, זה יעשה להם אולי קצת פרסטו, ואולי אפשר לפרסם מאמרים מדעיים. נתנו לו לעבוד על זה, ולאט לאט הוא התקדם עם זה, וב-1956 מוציא באמת מאמרים ראשונים על מה שהוא בנה כאן. למעשה, המשחק הזה נחשב כאחד הדברים, אחד המחקרים היחסית חלוציים בבינה מלאכותית ובמשין לרנינג. למעשה במאמרים הראשונים שלו הוא אפילו טבע את המונח משין לרנינג, ובעצם שם זה הופיע בפעם הראשונה, וגם בעצם התחיל להמציא חלק מהמושגים הראשונים והמתודולוגיות הראשונות של משין לרנינג. אז בואו נראה דוגמאות מה היה שם. אז קודם כל מה שהיה שם זה משהו שלנו אולי נראה קצת פשוט, אבל כבר בו היה אלמנט של למידה, וזה פשוט למידה בעל פה. זאת אומרת, כשהמערכת עשתה את אותו מינימקס והגיעה למצב שהיא חישבה כבר מכאן קדימה, זה אגב ממש תרשים מהמאמר המקורי שלו, אז היא אמרה, אוקיי, אז פעם הבאה כשאני אגיע לפה, אין טעם לחשב את זה מחדש, אני כבר אשנן לי, אני ארשום בעל פה, זה רוט לרנינג שינון, אני ארשום לי כאן שהציון כאן הוא זה. וזה מאוד משמעותי במערכות הראשונות, שבאמת החישובים היו מאוד כבדים. אם הייתי מסוגל בבת אחת בעצם לחשב 6 צעדים קלים במקום 3 כי זכרתי את זה, זה היה התקדמות. אבל שוב, לנו היום זה נשמע כמו איזה קשינג פשוט, לא באמת מאוד משמעותי. אבל היה מעבר לזה. מה הוא עשה בנוסף? הוא לקח ספרים מקצועיים של שחקני דמקה, כל מיני פתיחות ומשחקים מפורסמים, ודרכם הוא ניסה להתחיל לשפר את פונקציית הסקורים. זוכרים סקורים? זה אומר מה מצב הלוח, עד כמה יש לי סיכוי לנצח במצב לוח מסוים מהאפשריים שלי. אז בעצם הוא לקח משחקים מפורסמים, בדק מה הצעדים שנעשו בכל פעם ואיזה ציון המערכת נתנה ללוח אחרי הצעד הזה, ובעצם נתן ציונים של אוקיי, הצעד הנכון לעשות היה בעצם זה ולא זה, וניסה לשנות את המשקלות בהתאם. זה כבר באמת אלמנט יותר משמעותי של למידה. ובנוסף, עוד משהו מהתכני שהוא עשה, זה נתן למערכת ללמוד מתוך משחקים נגד עצמה. זאת אומרת, לקח את המערכת, שני עותקים של המערכת, אחד הוא הקפיא, והשני הוא שינה בו כל מיני ערכים בקונפיגורציה, נתן לשחק אחד מול השני, וברגע שאחרי כמה משחקים היה נראה שהמערכת הזאת יותר טובה, בעצם העתיק את הקונפיגורציה למערכת המשחקת, ושוב עשה כאן עוד ריסות כאלה. וכל השיטות האלה הוא הצליח להגיע לרמה לא רעה, זאת אומרת עד שנות ה-70, המערכת, נאמר, יכלה לשחק נגד שחקן חובב ולפעמים אפילו לנצח אותו. זה באמת היה נשמע מרשים בהתחלה, הוא אגב עבד על זה ב-IBM לאורך הרבה מאוד זמן. והמערכת עד היום נחשבת כבאמת מהחלוצים של כל הנושא של בינה מלאכותית ולמידת מכונה בפרט. אז מה היה לנו כאן? אז כאן בואו נדבר טיפה יותר על מה בעצם הדברים האלה במושגים גם שיש לנו היום ב-Machine Learning. אז הוא בעצם היה חלוץ בשתי גישות עיקריות למשין לרנינג, שזה סופרוויזד לרנינג וריינפורסמנט לרנינג. סופרוויזד לרנינג זה בעצם הגישה של לקחת משחקים של נאמר מקצוענים ולהגיד בעצם אוקיי, כאן הצעד הנכון הוא זה, הצעד הנכון הוא זה. אז למה זה סופרוויזד? כי בעצם יש איזה מין סוג של מורה שאומר זה הצעד הנכון, ממש ברמת הצעד הספציפי, והמערכת מנסה להגיד אוקיי, הבנתי, אני התלמיד, המורה אומר לי שזה הדבר הנכון, אז אני מחייל את עצמי בהתאם. אז זה בעצם סוג של למידה מתוך דוגמאות. Reinforcement Learning זה יותר דומה לדבר השני שהוא עשה, שזה בעצם לעשות את ה-self-play, כי במה זה שונה? בעצם אני יודע אם הצלחתי או לא, אם עשיתי החלטות נכונות או לא, רק בסוף, אחרי די הרבה, ורק אז אני מקבל סוג של reward או penalty של הצלחתי או לא.
אז זה בעצם learning from a delayed reward, בניגוד לעל המקום אני אומר, זאת אלה דוגמאות טובות, אלה דוגמאות טובות. אז זה ממשהו שיותר מתאים לתהליך, שאני כל הזמן מקבל עוד ועוד אינפוטים, ובהקבלה זה יותר דומה למין סוג של מבקר, שרק אחרי שאני בתור נניח מפיק, רק אחרי שעבדתי קשה על הסרט והוצאתי תקציב גדול, אז רק בסוף המבקרים אומרים לי, היה טוב, היה, או היה לא טוב. וזה בעצם דורש גישה אחרת לאיך לומדים מזה. המקבילות של זה, אם ניקח נניח סתם כדוגמה את מה שאנחנו עושים בסירס ישראל, אז נניח סופרוויזינג, דוגמה קלאסית לזה, זה קלאסיפייר. אם אני מקבל איזשהו מוצר ורוצה להחליט לאיזה קטגוריה הוא שייך, האם זה נעל או האם זה צמיג וכולי, אז אני לוקח המון המון דוגמאות של מה זה נניח נעל ומה זה לא נעל, מאמן איזשהו מודל שבסוף יודע לעשות קלסיפיקציה על זה, ואז כשאני אתן לו מוצר חדש ויגיד לי כן, זה נעל או זה לא נעל או זה צמיג או כל דבר אחר. דוגמה ל-reinforcement learning זה מערכת שהיא recommender system, מערכת המלצה. זאת אומרת, אני בתור משתמש מוצגות לי המלצות, ואני עליהם אומר מעניין, לא מעניין, או בצורה ישירה או אפילו בצורה עקיפה, בזה שלחצתי או לא לחצתי, והמערכת איכשהו צריכה להבין, רגע, אם הוא לחץ, אז כנראה שזאת המלצה טובה, אבל זה לא אומר לי כלום מה בדרך שהציף את זה, אני צריך לשנות או לחזק או להגביר, ולכן הלמידה כאן היא יותר מורכבת. מהצד השני זה משהו שהוא יותר תהליכי. אז זה כדוגמאות, מה זה סופרוויזר, מה זה reinforcement learning, שזה בעצם שתי מתודות משמעויות בתוך machine learning. אז אם נעשה איזה ריקאפ על מה אנחנו כאילו נמשיך הלאה כמו שאמרנו קודם, אז בתוך machine learning יש לנו שתי מתודות מרכזיות שנקראות סופרוויזר ו-reinforcement learning. הדוגמה, אם אנחנו מדברים ממש ברמה של אלגוריתמים, אז הדוגמה שנתתי של סמפינג שבעצם ניסה לטייב את הפונקציה דרך הדוגמאות של צעדים נכונים ולא נכונים, זה בדרך כלל מה שנקרא רגרסיה, אלגוריתם מאוד פשוט, אך מאוד אפקטיבי של machine learning, אז בכל הדברים המאוד מתוחכמים שנותנים לכם, בהרבה מקרים, מה שבאמת בפועל פותרים בתעשייה זה בעזרת דברים פשוטים כאלה, או הדוגמה של classification, שנניח לא ראינו אותה אצל סמואל, אבל דיברנו עליה הרגע. reinforcement learning, בעצם העיקר העבודה האלגוריתמי שצריך לעשות שם, היא איך אני מתרגם את ה-reward, את הפידבק שקיבלתי, איך אני מתרגם אותו למה צריך להשתנות בתוך המערכת כתוצאה מזה. ואז בעצם יש כל מיני שיטות ואלגוריתמים של איך אני לוקח את ה-reward או הפנטי שקיבלתי, ואומר, אוקיי, ההשפעה בתוך המערכת צריכה להיות כזאת או כזאת. אז במקרה של סמואל, מה שהוא משתמש זה אלגוריתם שנקרא, או סוג חישוב שנקרא temporal difference, שזה בעצם איך לקחת את מה השתנה במהלך הצעדים שעשיתי ולהגיד, או, אם הצלחתי, אז ההשפעה היא בעיקר כתוצאה מזה וזה וזה וזה, ואז אני צריך להגדיל את זה ב-10%, להוריד את זה ב-20%, כל מיני חלוקת קרדיט סוג של. אוקיי, אז נמשיך להתקדם, אז אנחנו מתקדמים הלאה בשנים, עדיין בדמקה. 1989, שימו לב, קפצנו די הרבה קדימה, כי בעצם לא הייתה הרבה התקדמות בשנים האלה, הגיע לאיזשהו מין סטטוס קוו באזור השחקן חובד, קצת נטשו את העולם הזה, ואז צוות באוניברסיטת אלברטה בקנדה, בראשות הבחור הזה, ג'ונתן שייפר, מחליטים שאולי הגיע הזמן לחזור לדבר הזה, הייתה מספיק התקדמות בעולם המדעי, כדי שאולי אפשר לייצר משהו יותר טוב. לוקחים על עצמם את המשימה הזאת במסגרת מחקר מדעי, בונים מערכת שהם קוראים לה צ'יינוק. הם האמינו שכבר התקדמנו מספיק כדי שיהיה אפשר לייצר מערכת שתוכל לנצח מומחים. עוברות כמה שנים, עובדים על זה כמה שנים, ב-1992 הם כבר מרגישים שהם מוכנים לעשות באמת ניסוי אמיתי, אחרי שהם ניסו על כל מיני שחקנים חובבים למיניהם. ואומרים, אנחנו רוצים להתמודד מול אלוף העולם בדמקה. אלוף העולם בדמקה הוא האדם הזה, מריון טינסלי, הוא דוקטור לתיאולוגיה, אדם מבריק, בקריירה של 45 שנה, הוא הפסיד 7 משחקים סך הכל, ואגב, הפדרציה האמריקאית לדמקה לא הייתה מוכנה לארגן כזה דבר, אמרו, מה פתאום, אנחנו, אין דברים כאלה, רק אנשים משחקים מול אנשים. טינסלי, שהיה פשוט מאוד מתוסכל מזה שאין לו יריבים טובים, אמר, מה זאת אומרת, אני רוצה לשחק נגד זה? אמר, אוקיי, אני מוותר על התואר, לא רוצה להיות אלוף, רק תנו לי לשחק מולו. אז הפדרציה אמרה, אוקיי, אוקיי, סליחה, סליחה, נארגן משחק מיוחד, טורניר מיוחד בין אנשים למחשבים, זה אנחנו מוכנים. ב-1992
עשו באמת טורניר כזה. סך הכל 33 משחקים נגמרו בטקו, 4 הוא ניצח את צ'יינוק, ו2 הוא הפסיק. אגב, השניים האלה, זה אמרתי 7 פעמים הוא הפסיק, זה מספר 6 ו-7, שהוא בסך הכל הפסיק בכל הקריירה. ובכל זאת זה היה באמת הישג מאוד משמעותי לצ'יינוק. החבר'ה של צ'יינוק אמרו, אוקיי, אנחנו חוזרים לעבודה, עובדים על זה שוב. ב-1994 ארגנו, ביקשו לארגן טורניר חוזר. טינסלי הסכים בשמחה, והתחילו לשחק אחרי 6 טקואים. טינסלי הכריז שהוא פורש ומפתיע בגלל סיבות בריאותיות. הסתבר שהתגלה אצלו סרטן, והוא פשוט פרש באמצע, והמערכת הוכרזה כמנצחת טכנית. ב-95 הוא עוד היה נראה שמצבו התייצב, והוא אמר, אני רוצה לעשות בכל זאת משחק חוזר, לתת לזה את ההזדמנות, אבל כמה ימים אחרי כן הוא פשוט קרס, ואחרי כמה זמן מת. הולכת למדה לתת לכל הרגעים של הסרטן. אז צחוק, חלק ממה שקרה זה שהיו לא מעט אנשים שהאשימו את שייפר בזה שאולי הוא גרם בזה, אבל דה פקטו היה ממש יחסי הערכה מאוד גדולים בין שני האנשים האלה, הם מאוד נהנו לעבוד אחד עם השני ונתנו טיפים, אבל באמת, אם אנחנו קופצים שנייה במהירות קדימה ואחר כך לחזור, אז ב-2007 הם פרסמו מאמר שבעצם נבע מזה בין היתר אמירות האלה שנאמרו, וגם מהרצון של שפר שמאוד העריך את טינסלי, הוא בעצם רצה להוכיח שלא היה לו סיכון, שזה לא באמת, כאילו הוא באמת היה שחקן הכי טוב, אבל לא היה לו סיכון. ובעצם מה שהם עבדו במשך עשור, זה לנסות להוכיח שהם יכולים לפתור את דמקה ברמה של מה שאמרנו לפני כן. זה כמובן בלתי אפשרי ברמה האבסולוטית, אבל ברמה הסטטיסטית כן הצליחו לעשות את זה, ופרסמו מאמר בסיינס מגזין. שבעצם זאת השורה התחתונה שלו, checkers is now solved, perfect play by both sides leads to a draw. זאת אומרת, המקסימום, גם אם הוא מושלם, המקסימום שיכול להגיע זה לתיקו. זה בעצם מה שהם הצליחו להוכיח באופן מדעי, ויצא לי לראות את שייפר באיזושהי הרצאה שהוא נתן בטכניון. זה היה מאוד מעניין, הוא גם דיבר על העניין האישי פה, ובאמת על זה שזה היה אחד הדברים שהניעו אותו. וגם הוא סיפר משהו מאוד מעניין שרלוונטי לצד, שבעצם הרבה פעמים האתגר כאן לא היה כל כך אלגוריתמי, למעשה הוא היה הרבה יותר בהארדוור. בעצם הרבה מההתקדמות כאן שאפשרה לפתור את הדברים, היה פשוט לייצר מערכת שיש לה הרבה יותר זיכרון, מסוגלת לזכור הרבה יותר לוחות, מסוגלת לעשות הרבה יותר חישובים בשנייה, וזה הביא להרבה יותר התקדמות מאשר התקדמות באלגוריתמים. למשל, הוא סיפר שהיה שלב שהיה להם עדיף במקום להמשיך לשפר את המערכת, פשוט חכות 3 שנים עד ש-64 ביט, מערכות הפעלה 64 ביט הפכו להיות הסטנדרט, וזה הקפיץ להם את הביצועים בצורה משמעותית. אז זה לגמרי משהו שבעצם נמצא בסיפור הזה של משין-לרנינג. אז אם אנחנו חוזרים לגרף שלנו של איפה אנחנו בסיפור הזה, למעשה לא השתנה הרבה באלגוריתמים, כמובן יש הרבה אלגוריתמים אחרים שאני מזכיר אותם פה, שאני לא מזכיר אותם, אבל התווסף הווילד קארד הזה של חומרה, שלגמרי עשה כאן התקדמות, וזו נקודה לגיטימית שגם אפילו נראה אותה אולי עוד בהמשך. אז אם התקדמנו עם דווקא, אני בטוח שמה שעובר לאנשים בראש זה, אוקיי, אז בטח הדבר הבא זה הדבר הזה. שחמט, שזה כמו דמקה בריבוע מבחינת כמות המצבים, זה באמת אי אפשר לדמיין, אז מקוצר זמן לא נדבר על זה בפרטים, אבל אני רואה שבאמת קשה מבחינת זמן, אבל ממש בזריזות זה הפך להיות הפרונטיר החדש. מניח שרובכם מכירים את איך זה הסתיים. ביג בלו, גם של IBM, שיחקה נגד גארי קספרוב, שהיה אלוף העולם. ב-96 היה מאץ' שבעצם קספרוב הצליח לנצח 4-2. כמו שאתם רואים, זה היה משהו מאוד דרמטי. ב-97 קספרוב הפסיד, 3.5, 2.5. הוא בעצם אמר, אוקיי, אני נכנע, באמת הפסדתי, אבל היה זעם על זה, טען שהם רימו, שהיה כאן איזה משהו, ריגלו אחריו, או זה היה ממש סיפור מאוד שהוא זעם עליו. בפועל, אחרי כמה שנים, התגלה שאגב, לא רימו, אבל בין היתר גם עשו כל מיני טריקים של לוחמה פסיכולוגית עליו,
הם למשל, הוא דרש לראות משחקים קודמים של המערכת, כמו שבעצם שחקנים אנושיים מסוגלים לראות את היריב שלהם, הם לא שחררו לו. הם עשו כל מיני טוויקים בהתנהגות של המערכת, הרי שחקן שח אומר, אוקיי, אם המערכת עכשיו חושבת הרבה, יש כאן איזה מהלך מתוחכם, ואז בעצם לקחו מהלכים פשוטים, ועשו אליהם השהיה ארוכה, שזה ממש בלבל אותו וגרם לו לחוסר ביטחון שבאמת הוא מבין מה קורה פה. ועוד כל מיני דברים, הם סיפרו לו שהם אמרו שאין להם שום מומחי שחמט, זה הכל אוטומטי, בפועל היה איזה רב אומן שישב וייעץ להם. אז גם הדברים האלה היו שם, בסופו של דבר, באמת יש כאן ניצחון, לא משחק פתור, אבל כן מצב שבו מחשב מסוגל לנצח את השחקן הטוב ביותר. זה בעצם העולם הזה. אז בואו רגע, ניקח רגע צעד אחורה ונסתכל על כל מה שראינו. בעצם מה שראינו, ראינו למידת מכונה, אבל ראינו מערכות שבהן עדיין בני אדם היו חלק מאוד מרכזי באיך נבנית המערכת, שזה אומר, למשל מה שאמרנו על IBM ו-Deep Blue, אז לגמרי היה שם מומחי שחמט שהגדירו ככה כדאי לעשות את פונקציית הסקורינג של הלוחות, היה שימוש נניח בספרים של צעדים מקצועיים, לגמרי היו כאן בני אדם בתוך הלוב שבעצם הגדירו דברים כמעט ברמת ההארד-קודד. ואם נזכר בסרטון הזה בהתחלה של הילד שלומד, אז הוא פשוט למד מתוך סוג של ניסוי וטעייה, ומקסימום איזו אמירה בסוף, כן, הצלחת, לא הצלחת, ולא בהכרח בככה בדיוק צריך להחזיק, להזיז וכו'. והשאלה היא האם אנחנו מסוגלים לעשות משהו דומה. אז עכשיו בואו נעבור לעולם אחר כדי לראות את זה. זאת מערכת אתרי 2600, קונסולה מאוד פופולרית בשנות ה-80. אני אסגיר את גילי להגיד שבתור ילד זה היה... מי שהיה לו בכיתה כזה דבר היה לגמרי בחור מבוקש. משחקים מהסוג הזה, 8-ביט, כולם מכירים, Space Invaders וכו'. ובעצם בשנים האחרונות, בשנות ה-2010 או באזור הזה, אז החוקרים התחילו לעבור לתוך העולם הזה ממשחקי לוח, יש כאן יותר עושר, יש כאן יותר סוגי משחקים, יותר מורכבות. וב-2013 סטארט-אפ בריטי בשם DeepMind פרסם מאמר, אגב סטארט-אפ שהיה לו קצת כל העניין הזה משהו כמו חצי שנה, פרסם מאמר שעיקה גלים, Playing Atari with Deep Reinforcement Learning, המילה Deep כאן חוזרת ובאמת הפכה להיות מאז מילה מאוד משמעותית. ומה שהם עשו זה משהו שבאמת נשמע מאוד מאוד מרשים. זאת בעצם מערכת שלוקחת כקלט, הדבר היחיד שהיא מקבלת זה את הלוח, זאת אומרת, היא מקבלת כאינפוט ממש את הפיקסלים הגולמיים של המשחק, והדבר היחיד שבנוסף היא מקבלת זה האמירה של הנה, זה הסקור. זאת אומרת, זה בעצם מה שאתה מנסה לשפר, והאוטפוט שלה זה שחקן שאחרי אימון ועוד אימון ועוד אימון מסוגל ממש לשחק ולנצח את המשחקים האלה. ולא רק זה, אותה מערכת מסוגלת ללמוד, הראינו קודם כמה משחקים, מסוגלת ללמוד משחק ואחר כך משחק אחר, בלי שמישהו בא ומשנה לה את הדברים באופן ידני. זה נשמע באמת מאוד מרשים, ודיברנו על reinforcement learning, אז זה באמת לאקסטרים, כל מה שאני אומר זה הנה, הציון שלך עולה או יורד. אז בואו נראה למשל, בואו נראה דוגמה של איך זה עובד. אז כאן זה על ברייקאוט, למי שזוכר ומכיר. כמו שהם אומרים, שוב, כל מה שהמערכת מקבלת זה רק מה שרואים, וההנחיות שלו זה להגדיל. את הסקור, all domain knowledge is involved. זאת אומרת, המערכת אפילו לא יודעת שיש שם כדור או שלט, כל מה שהיא מנסה לעשות זה לשפר את הסקור. ובעצם היא מריצה המון איטרציות של לימוד. אז באיטרציות הראשונות זה אקראי לגמרי, לפעמים פוגע, לפעמים לא, אתם רואים, בקושי אולי מצליח מדי פעם לקבל נקודה, ואז שוב נפסל, לא נראה מאוד אינטליגנטי. שעתיים של טרק. תחשבו שעתיים, לא כזה הרבה. זה כנראה מה שאפשר להסביר בשעתיים. המערכת כבר יודעת לשחק, ממש כמו פרו. נראה באמת מאוד מרשים, מהיר, עובדת, סקור מצוין.
אחרי עוד שעתיים של משחק, כבר היא מתחילה לגלות מה שנקרא סודות של מקצוענים. מי ששיחק במשחק הזה אי פעם יודע שהפטנט הכי טוב כאן לקבל ציון טוב זה להצליח לפנות איזו מנהרה קטנה שמעיפה את, את הכדור למעלה. ואופ, איזה כיף. ואת הצליחה לגלות בעצם בעצמה את, את הפאטר. באמת מרגיש מאוד מרשים. אז איך היא עשה את זה? מה הסוד? אז כאן אנחנו מגיעים באמת לרשתות נוירונים. אז קודם כל קצת רקע, Artificial Neural Networks, רשתות נוירונים מלאכותיות. זה מודל לא חדש, מודל, זה שוב מודל של ייצוג, זה לא אלגוריתם, אבל זה מודל שאלגוריתם יכול לרוץ עליו, שלגמרי קיבל השראה ממדעי המוח. יש לנו נוירונים, הם מחוברים אחד לשני בדנדריטים, ברגע שהאותות שהנוירון מקבל עוברים סף מסוים, הוא בעצמו יורה גם ומעביר את האות לאחרים שמחוברים אליו. אז בעצם המודל אומר, בוא נמדל את העיקרון הזה, נייצר כמות של כאלה שמחוברים אחד לשני, נייצר כזאת רשת. וזה היה בעצם רשתות הנוירונים הקלאסיות. יש שכבה של תאים שמקבלת את האינפוט, יש שכבה שמוציאה את האוטפוט, ובאמצע יש שכבה לומדת. זאת אומרת, איך היא לומדת? המשקלים על הקשתות האלה הם אלה שבהם נעשית למידה, שזה מאוד דומה, זה בתא. בעצם הסף הגירוי שיש בכל חיבור כזה, בו באמת מתבצעת הלמידה במוח. אז כמו שאתם רואים, הקונספט הוא ממש לא דבר חדש. המושגים הממש ראשונים היו כבר בשנות ה-50, אם כי היו מאוד לא יעילים. Backpropagation זה האלגוריתם שבעצם דרכו מתבצעת הלמידה. אמרנו reinforcement learning, השאלה היא ברגע שאומרים לי כאן טעית או פגעת, בעצם איך אני יודע איזה קשתות כאן לחזק, איזה משקלים כאן לחזק או להחליש. אז זה בדיוק מה שבackpropagation עשה בשנות ה-70. ועדיין זה היה תחום שאני יודע שלפני משהו כמו, כאילו כשאני למדתי את הנושא לפני יותר מ-10 שנים, אז זה עדיין היה נחשב בתור, אוקיי, זה נחמד, אבל זה לא כזה, זה כנראה מיצה את מה שאפשר להוציא מזה. ובעצם מאיפה בהתקדמות? אז כאן אנחנו מגיעים למצב של Deep Learning. מה זה אומר Deep? Deep זה אומר, בסך הכל, במקום שכבה אחת או מקסימום שתיים שכבות נסתרות כאלה, הרבה שכבות נסתרות. מה זה עושה? זה בעצם הופך את המבנה הזה למאוד מורכב, יכול לייצג משמעויות הרבה יותר ומשמעויות ופאטרנים הרבה יותר מורכבים, ולכן יכול ללמוד דברים שהרבה יותר קשה ללמוד רשת פשוטה כמו שהיה לפני כן. למה לא בנו רשתות כאלה מורכבות לפני? מאוד פשוט, כוח חישוב. בעצם ככל שיש כאן הרבה שכבות כאלה, אז בעצם הצורך לעשות את הפרופגיישן אחורה של הטעות או רימורד הופך להיות הרבה יותר מורכב. ובשביל זה צריך גם חומרה מאוד חזקה, והנה, אופס, התקדמנו בחומרה חזקה. יש את ה-GPUs, בעצם המעבדים הגרפיים, שמאוד מותאמים לכזה סוג של חישוב, וצריך המון המון דאטה של טריינינג, שברגע שאתה יודע לעשות את החישובים האלה מאוד מהר, אתה מסוגל להריץ המון המון סשנים של טריינינג. בדוגמה שראינו קודם של הברייקאוט, אמרנו שעתיים של אימון, אז אם לפני 20 שנה שעתיים של אימון היה, לא יודע מה, X סשנים, כאן זה יכול להיות 1000X או אפילו הרבה יותר, מיליון X. ודיפ מיינד ספציפית השתמשה בעצם במתודה הזאת כדי לבצע reinforcement learning. ברשתות נוירונים אפשר לעשות כל מיני סוגי למידה, הם השתמשו בזה כדי לעשות reinforcement learning על כמות מאוד גדולה של איטרציות, זאת אומרת על חומרה מאוד מאוד חזקה. אז אם נחזור בעצם לאיפה אנחנו בתוך העולם הזה, אז בעצם שוב אנחנו חוזרים למצב שמה שהתקדמנו זה באמת התקדמות משמעותית בחומרה, ופשוט סוג אחר של אלגוריתמים של חישוב ה-reinforcement learning. במקרה זה עדיין נקרא Q-learning, מה שדיפ מיינד השתמשו. גם זה לא בהכרח דבר חדש, אבל קצת יותר חדש. בסביבות 1990 הומצא האלגוריתם הזה. אוקיי, וכאן אנחנו קופצים קדימה למשהו קצת יותר מוכר אולי לגבי דיפ מיינד. אז בעצם אמרו, אוקיי, אנחנו רוצים ללכת עוד יותר קדימה מ... כל משחקי הלוח הקודמים שהיו, אנחנו נתנפל על גו. גו זה משחק ממזרח אסיה מאוד מורכב, ואתם רואים כמות הפוזישן, זה כבר אי אפשר לדמיין, זה יותר גדול מכמות האטומים ביקום, זה מספר שאני לא יודע אפילו איך לתפוס אותו.
וזה בעיקר משחק מאוד מורכב, זאת אומרת, לעשות כאן מינימקס זה כאילו, שכחו מזה, זה כמות הברנצ'ינג פה הוא מטורף. ב-2016, AlphaGo, זה בעצם השם שנתנו למערכת שלהם, שיחקה מול אלוף קוריאני בשם ליסה דול, שהניח שדי בקלות לנצח, ובסופו של דבר הפסיד, ובאמת היה יחסית סנסציה. לפני משהו כמו חודש, המערכת הזאת, כשעוד המשיכה להשתפר, שיחקה מול האלוף הסיני, שהוא בפועל נחשב באמת לאלוף העולם, הצליחה לנצח גם אותו. אגב, הממשלה הסינית צנזרה את זה שהאזרחים לא יוכלו לראות את המשחק, כי זה ממש היה סוג של פגיעה בגאווה הלאומית. אבל בסופו של דבר, באמת האלופים האלה, הם אמרו, אוקיי, שמעו, בינינו זה כבר no match. זה באמת הגיע למצב שהמערכת יודעת לעשות צעדים מרשימים. והדבר הנכון הוא להשתמש בה יותר בתור איזה כלי אימון כדי להמשיך לעשות משחקים של בני אדם מול בני אדם. כי באמת הם נתנו הרבה מחמאות לזה שהמערכת פשוט מגלה סוג של פאטרנים יצירתיים שאנשים לא חשבו עליהם לפני כן. זאת אומרת, הם ישבו מומחים ופשוט ניתחו את הצעדים שהמערכת עושה ואמרו, וואו, איזה צעדים יפים ומרשימים. כי בגור צריך להבין, המשחק, המורכבות שלו נובעת מזה שאתה עושה צעד מסוים, אתה מגלה כמה שימושי הוא היה, רק איזה 10 צעדים קדימה, כי יש שם בעצם פאטרנים מאוד מורכבים בתוך הלוח. אוקיי, אז זה בעצם לגבי דיפ לרנינג. זמננו מאוד קצר, אז אני ארוץ מאוד מהר על הדברים הבאים. דיברנו על סופר מריו, אז גם את זה היה בתוך התחרויות ומשחקים. ב-2009 התחילו לעשות קומפטישנס מסביב למערכות שמשחקות סופר מריו, ארגנו תחרות, היו מאמרים שהתפרסמו. אני לא ארחיב על זה, אבל אני רוצה רק להדגים, או לפחות להזכיר, אין לנו זמן להדגים, מערכת אחת שנקראת מריו. מה שמעניין בה, אז קודם כל, הנה, אתם יכולים לראות כאן קצת הדגמה למה שדיברנו לגבי מערכת דרך רשת נוירונים. אז מי שבנה את זה ממש הדגים את זה ויזואלית, זה מה שהמערכת רואה. היא רואה משהו מאוד מאוד פשוט, זה השחקן, אלה דברים שאסור להתנגש בהם, זאת הקרקע או הטרין, כאן זו הרשת שנבנית ממש תוך כדי האימונים, וכאן זה, אז זה בעצם הקלט, וזה בעצם הפלט, על איזה מקשים כדאי ללחוץ כדי להתקדם מכאן. מה שהיה ספציפית מעניין במערכת הזאת, זה שלצורך שיפור ואופטימיזציה של הלמידה, הוא הוסיף גם אלמנט נוסף בתוך דינה מחוזית שנקרא Genetic Algorithm, שזה ממש בזריזות, מה שזה עושה זה לוקח השראה מהעולם הביולוגי, ובעצם הוא אומר, ברגע שיש לי כמה אסטרטגיות שהן טובות, אני מנסה להתחיל לחבר אותן, בדיוק כמו גנים בביולוגיה, אני בוחר את החזקים ובעצם מנסה או לחבר אותן או לעשות מוטציה כדי לברוח מהר מאיזשהו מקסימום מקומי. אז לצערי אין לנו זמן להראות את הוידאו, אבל אתם מוזמנים לחפש. כן, אוקיי, בסדר. אז זה מאוד חביב, מדגים את איך זה נראה בפועל. אז אתם יכולים לראות. Mario, it's further right on the screen. It's fitness inside. In this case, fitness is a function of how far right it gets and how quickly it gets there. Only the neural networks that produce the highest fitness are selected to be bred, creating the next generation. It took 34 generations of genetic breeding and fitness evaluation before Mario was able to finish the level without dying. The fitness score about 4,000. You can see there were several places it got stuck for a few generations, but it always evolved out of those ruts. Let's take a look at a few of those ruts. Go to the top left corner of the screen to see what generation number each rut occurred on. This process of getting the fittest individuals from each generation, breeding them together, and adding random mutations very closely matches the actual process of biological evolution that took single-celled organisms and produced intelligent humans. That's the power of neuroevolution. And though we don't yet have enough computational resources to produce something on the level of a human brain this way, it's kind of neat to see what it can do on one of my favorite games. אוקיי, אז מה בעצם הוספנו כאן, שימו לב, האלגוריתמים הגנטיים, אם נחשוב רגע, ננסה למקם את זה כאן, בעצם זאת דרך אחרת לבצע חיפוש, זה לא אלגוריתם למידה אחר. אלא כשאני מחליט איזה פרמוטציות אני רוצה לנסות, אז אני משתמש באלגוריתמים גנטיים שהם
דרך לעשות חיפוש שהוא יותר סטטיסטי, הוא יותר מוסיף רנדומיזציה בתוך המרחב האפשרי של כל מיני קונפיגורציות שאני יכול לעשות למערכת. אני לא יודע כמה מכם שמו לב, חדי העין יגידו, רגע שנייה, יש כאן אזור ריק, יכול להיות שצריך להיות כאן איזשהו משהו. אז היה לנו supervised learning, שזה אומר אני מקבל דוגמאות ואני מנסה להחליט, אני מנסה ללמוד מזה איך אני מבדיל ביניהם. היה reinforcement learning, שבו רק בסוף התהליך אני מקבל פידבק. מה יש לנו בנוסף? unsupervised learning. עכשיו, בואו רגע נחשוב מה זה unsupervised learning. זה אומר שבעצם אין שום פידבק או דוגמאות לתהליך. עכשיו, אם נחשוב את זה רגע, נגיד, רגע, איך אפשר בכלל לבצע למידה כשאין לי כזה אינפוט, זאת אומרת, מה בדיוק אני יכול ללמוד פה, זה ממש לא ברור וטריוויאלי. בואו נראה דוגמאות מה זה unsupervised learning בעולם של machine learning. אז יש דברים מהסוג הזה. Anomaly detection, בעצם אנחנו מנסים לזהות אנומליות בתוך דאטה, כאשר לא בהכרח יכול להיות שיש לנו דוגמאות, אבל לא תמיד הדוגמאות עוזרות. לדוגמה, נחשוב anomaly detection באקסטרים, נניח fraud detection. יש לנו טרנזקציות שרצות כל הזמן, בעצם הפרוד כאן לא בהכרח מתחייב להתנהג יפה, להפך, הרמאים מנסים כל הזמן לשנות את השיטה שבה הם מרמים, ואז אנחנו, המערכת צריכה להיות כזאת שהיא בעצמה מתחילה לזהות מה כנראה הדבר הרמאות ומה לא, בלי שיש לה איזשהו טריינינג דאטה. דוגמה אחרת זה קלאסטרים של לקחת המון הרמה של דוגמאות ולנסות לקפץ אותה, להבין את הפאטרן שיש בתוכה, גם אם אף אחד לא נתן לי את מה אני מחפש בפועל. דוגמה שעכשיו נרוץ עליה יחסית מהר, רק כדי, אז אני נותן כאן דוגמה מהעולם של language, רק כדי לחזור תכף לעולם המשחקים. כלי נוסף מניורל נטוורק שרלוונטי לנושא זה recurrent neural network. מה זה אומר? זה משהו שבעצם יכול ללמוד סדרות. איך הוא עושה את זה? בכל צד, בכל תא, אני בעצם מקבל גם אינפוט מהשכבה הקודמת, אבל גם כאינפוט אני מקבל את מצבי הקודם. ואז בעצם יש לי סוג של זיכרון, אני אומר, אוקיי, מה שאני עכשיו מנסה לנבא, תלוי גם במה היה קודם. הדוגמה הכי פשוטה שקורבה לזה שלכל אחד יש בכיס, זה הדבר הזה, predictive text, שבעצם כשיש לי where is, אז האייפון מציע לי day, this, it, שבעצם הוא אומר, אוקיי, אחרי כזה דבר, בדרך כלל באים הדברים האלה, והוא לא בהכרח יתחמם בדיוק על הסוג הזה של משפט. אז אין לנו זמן להסתכל על הדוגמה, אבל בגדול מישהו כאן, את המאמר הזה שאני מזכיר כאן, אימן את זה על ספר של המינגווי, ועשה המון המון איטרציות, בהתחלה יוצא משהו שהוא קשקוש מוחלט, אחר כך פתאום זה מתחיל לראות כמו מילים, אבל עדיין שטויות, ובסוף זה מגיע למצב שממש יש כאן משהו שנראה כמו סיפור אמיתי, שמי שמסתכל על הספר הזה, זה ממש בסגנון של המינגווי, בצורה שהוא כתב את הספר, ואת המערכת לומדת בעצם את הפאטרנים שיש פה, ואפילו את הסגנון הספרותי שהיה כאן. אז אלה דוגמאות לעולם של unsupervised learning. עכשיו, נחזור לעולם המשחקים. בעצם, אם אין לי מטרה שאני עושה עליה אופטימיזציה, אם אין לי גול של ניצחון, אז איך זה מתקשר למשחקים? כנראה שלא כל כך, אבל, אז לא כל כך תראו את זה בתוכנות שמשחקות משחקים, אבל בעצם עולם שזה כן מתקשר לעולם הזה, זה עולם של לייצר משחקים, או לייצר רמות, נניח, בתוך המשחקים. אז כאן נכנס לתמונה סופר מריו מייקר, שזה בעצם נמצא את הוציאו כדי לאפשר לייצר לבלים עבור סופר מריו. ובעצם מה שעשה אותו אחד, פשוט חפשו Machine Learning is Fun, זה איזשהו בלוג פוסט של מישהו שתאר איך הוא עשה את זה, לקח הרבה רמות של סופר מריו, הזין אותם, תרגם אותם בעצם לסוג של קרקטרס, ואז בעצם הוא יצר שפה, הוא בעצם מבחינת התוכנה, הדבר הזה שפה כמו כל שפה, ואימן את המערכת על הריץ הרבה איטרציות של למידה על הרמות האלה, ובסופו של דבר, אחרי, בהתחלה יצא זבל, יצאו דברים פשוט להגיונים שאי אפשר לשחק אותם, אבל אחרי מספיק למידה, המערכת יכלה לייצר רמות שאני לא שחקן סופר מריו, אבל הראיתי את הווידאו הזה לבן שלי, והוא אמר, כן, נראה אחלה רמה, אפילו הייתי נהנה לשחק. אז לא נראה את הסרטון, וכל סופר מריו, אתם מוזמנים לחפש את זה ביוטיוב ולראות שזה באמת נראה כמו משהו שהגיע טוב, אז אנחנו ממש לקראת סיום, אז שנייה לפני שנסיים, לאן אנחנו
לאן העולם הזה הולך, לאן מתקדמים מכאן. אז כמה דוגמאות לאן זה יכול להתקדם. אז קודם כל, משחקים פשוט יותר מתוחכמים. אז אם אנחנו מדברים נניח על פוקר, אז תוכנה שהשנה קיבלה פרסום, לוברטוס, איזשהו פרויקט אוניברסיטאי של תוכנה שמצליחה לשחק ברמה לא רעה פוקר. לאו דווקא עשה את זה דרך דיפ לרנינג, אבל בעיקר לשחק נגד עצמה באקסטרים ועם המון ידע אנושי, כאן כן יש את התוספת של ידע אנושי. מה מיוחד בזה בפוקר? יש כמה דברים. א', בניגוד למשחקים קלאסיים כמו שחמט או גו, אתה לא יודע את כל התמונה, אתה לא יודע מה יש ליריב, אתה לא, זה מה שנקרא partial information, ויש כאן אפילו אלמנט של בלאפינג או אלמנט של לנסות להטעות את היריב שלך או לייצר לעצמך מודל של מה היריב חושב. אז זה באמת איזה מין פרונטיר חדש ומעניין. אז מתחילות להיות תחרויות של אדם נגד מכונה כאן, עדיין לא ממש במצב של טורנירים כמו במה שראינו קודם. אז זו דוגמה אחת. דוגמה נוספת, סטארקראפט. דיפ מיינד חברה לבליזארד, ליצרנית של סטארקראפט, והם יצרו גרסה של סטארקראפט שפתוחה בעצם ל-API, שמאפשרת למפתחים לקבל את הלוח משחק של סטארקראפט בצורה יותר סכמטית, ובעצם להתחיל לייצר שחקנים שיודעים להתמודד עם זה. אז מעבר למה שאמרנו קודם, גם כאן יש partial information, גם כאן יש איזה משהו שרוצה למדל את היריב. מה שזה מוסיף זה multi-agent, בעצם אני צריך לא רק שחקן אחד, אני צריך לתאם בין כמה שחקנים, כל מיני בוטים, כל מיני agentים שאני מריץ לעצמי. ומה שזה עוד מוסיף זה גם real-time, באמת צריך כאן לייצר החלטות באמת בפרקי זמן הרבה יותר קצרים. זה יחסית אמנם קל למחשבים, אבל עדיין זה מוסיף איזשהו פקטור חשוב. עדיין לא הגענו כאן למצב שיש טורנירים, אבל הכוונה של דיפ מיינד היא בקרוב להגיע למצב של לייצר באמת קומפטישן מסביב לזה. בינתיים הם משפרים את ה-API'ים ונותנים לדיבלופרס להתחיל לעבוד על זה. ודבר אחרון, אם כל מיני אנשים כאן שואלים את עצמם, רגע, איפה כל הדבר הזה נמצא במשחקים שאני משחק ביומיום, אז זה הרבה פחות נמצא. רוב ה-AI שאתם תראו במשחקים שאתם רגילים לשחק בהם, זה מה שנקרא scripted AI, זה פשוט ישב מישהו ואמר, אוקיי, איך אני גורם לזה להיראות חכם, זה בדיוק ה-AI בלי שום למידה ובאמת יחסית מקודד מראש. ובעצם איפה שהיינו רוצים לראות העולם הזה מתפתח, ויש כל מיני ספרים שמנסים להציע מהניסיון איך לעשות את זה, זה באמת איך להכניס באמת אלמנטים אמיתיים של למידה לתוך העולם הזה של משחקים. בתקווה שככל שזה יהפוך להיות יותר ויותר קומודיטי, אז באמת האלגוריתמים האלה ייכנסו כאן לשם. זהו, זה מה שהיה לי לספר לכם. יש לנו זמן לשאלות, אם יש למישהו שאלה, אני אשמח. מה ההתבש הזה, חניכת אלגוריתם ש... האלגוריתם ברשתות נוירונים, בכל נוירון, הוא מאוד מאוד פשוט, זה פשוט פונקציית סף. לפי, נכנסים אליו כמה חיבורים, כל אחד תורם איזשהו ערך לפי המשקל שיש על החיבור הזה. אם הסך הכל עובר איזשהו סף מסוים, אז הוא אומר, אוקיי, אז אני יורה הלאה למי שאחריי, אומר, אוקיי, אני עכשיו מעביר אליך את המשקל שרשום אצלי. זה בצורה מאוד פשטנית, אבל זה באמת מאוד קרוב לאיך שזה עובד באמת. החוכמה באה פשוט מהמורכבות שיוצרת רשת שמכילה הרבה כאלה. וזה בגדול אותו דבר באמת במוח, רק ששם באמת המספרים הם עצומים, אבל בעצם המורכבות לא באה מהיחידה הבודדת, אלא מזה שאתה מחבר הרבה הרבה מאלה במתח. כאילו החוכמה זה לדעת מה לחבר לאן? מה לחבר ובעיקר איזה משקלים לשים על כל חיבור כזה. בעצם הלמידה מתבצעת בלעשות טיוני כל הזמן למשקלים על כל החיבור. זה נשמע כאילו ככל שיש יותר אופציות נהיה יותר ויותר מורכב המחשבים לנצח משחקים, נגיד שחמט כבר כל בלתי אפשרי, ואנחנו כן יודעים שכל החיבוד יש לו לימיט ברור, אלא אם גם הטכנולוגיה הזאת יש בהתאמה כאילו גם לימיט ברור של מה היא תהיה מסוגלת לעשות. זו שאלה מעניינת. קודם כל אנחנו עדיין ממשיכים בעלייה בכוח חיבוד, זאת אומרת מבחינה הזאת הייתה כאן באמת קפיצה,
עד כמה הקפיצות האלה ימשיכו, זאת שאלה מעניינת, אני לא יודע להגיד, אבל יש כאן כמה פקטורים, זה גם הכוח עיבוד, זה גם הנתונים שזמינים כדי לעשות עליהם טריינינג, ומהבחינה הזאת כמות הדאטה שמיוצרת היא ממשיכה לגדול. אני לא יודע להגיד אם יש תחושה של הגענו למחסום, להפך, ההנחת עבודה הייתה ב-go, האמירה הייתה, וואו, ייקח לכם הרבה זמן עד שהגיעו למצב שיש שחקן אוטומטי טוב ל-go, הדבר הזה קרה הרבה יותר מוקדם מהצפוי. להגיד איפה נראה כאן המכשול הבא, זו שאלה טובה. כמו שהייתה עצירה בשנות ה-70-80, יכול להיות שבעוד עשור תהיה עוד עצירה כזאת, אבל נכון עכשיו זה דווקא לא נראה. בעיקר האמירה היא שעוד לפני שהתחלתי את המשחק, אני יודע מה האסטרטגיה המנצחת. אוקיי, עכשיו, כשבודקים אין משחק פסוד ומשהו מקיים צוות חקירה שכזה? אז לדוגמה, בטיק-טק-טו זה היה קלאסי, זה היה פשוט, אוקיי, אנחנו פשוט יודעים את כל המצבים. במקרה של דמקה, זה היה הוכחה, זה דווקא מעניין לקרוא את המאמר הזה, יש שם, הוא לא מאוד מסובך, אבל הוא כן קצת מתמטי, אבל הוא בעיקר מראה איך הפתרון היה הסתברותי, זאת אומרת, הוא בעצם מראה איך המערכת יודעת לצמצם את מרחב המצבים העצום למצב שבו לא משנה איזה פס הלכנו, כי תחשבו על זה, ככל שאתה מתקדם במשחק, אז נשארים, נניח בדמקה, נשארים פחות כלים על הלוח, ואז דווקא המרחב האפשרי הולך ומצטמצם. אז מין משהו כזה שמתרחב, ואז יש להם ממש תרשים כזה שבהתחלה זה הולך ומתרחב, ואז באיזשהו שלב זה הולך ומצטמצם. אז אתה לא באמת חייב לחשב את כל המצבים האפשריים, יש מצבים שלא משנה מה, אתה לא תגיע אליהם. אז מהבחינה הזאת יש כל מיני אופטימיזציות כאלה שאפשר לעשות. והסיבה ששחמט אולי לא עושה את זה, בגלל שיש לו אין סוף מה. יכול להיות שגם זה יגיע מתישהו. טוב, תודה רבה.